לפני כמה חודשים, הדבר הזה עשוי לחזור על עצמו, ואולי, אולי, ביתכן, ואי אפשר להוציא מכלל אפשרות, שעצם הזרמת... מה את אומרת, הבחירות הבאות נתפטר ממנו, או שהוא יקבל יותר כוח? מאוד קשה לדעת. אני לא יודעת אם יהיה יותר כוח, אבל אם הוא יזכה ברוב זעום, זה עוד יכול להיות. אתה יודע, יש כאלה שאפילו שהם גובים ברעב בגללו, הם נשבעים עליו. והביידן לא עושה רושם גדול על אף אחד. אין, מה? כל ארצות הברית מצאו רק את סונדרס ואותו. נורא. סברינה היא עושה עם בין השריפות לבין הקורונה. היא כבר לא יכולה לחיות. לא יכולים לצאת מהבית. גנרטור בבית, קנו גנרטור, כי לא היה לי מור, בגלל השריפות. כשהבית שלי בנתה את הבית, היא בנתה אותו עם גנרטור, שבאופן אוטומט, את יודעת, שעלה להם המון, לא? 90 יום זה יכול לעבוד בלי שום עזרה מהשטח. סבי אמרה, קשה לי רק רעידת אדמה והכל יהיה מושלם. אמרתי לך שהם נסעו באוטו מסן פרנסיסקו לפילדלפיה לראות הנכדה. אני הייתי מוכן לשחות לבוסטון, אני כל כך מתגעגע אליו. נתן, בוא נדבר על המחנה הדמוקרטי והמקום שלו במערכת הבחירות הזאת. יש שערורייה שנוגעת במפלגה הדמוקרטית. עזר מציון. הם מגיעים לבתי חולים, הם מחלקים סנדוויצ'ים לאנשים שממתינים. הייתי נותן להם ו-20%
אחוז זה להצרה. אה, באמת? כן, ממש מגיע להם, הם עובדים. הצרה עושה עבודה טובה מאוד, כן. באופן אישי ועד בני אדם, ובאופן קיבוצי יותר על העסקים. אני לא חשבתי עליהם שנפלתי. הדבר המספר הראשון שראיתי זה היה מגן דוד. אמרתי, זהו. חשבתי שמסרתנים גמרנו, עכשיו מצאו לי דבר חדש. תקבלי בשורות טובות. מה? אולי תקבלי בשורות טובות וזהו. הבשורה היחידה שאני יכולה לקבל זה שזה יתקדם מעט, לאט. זה הכל. כי אין לזה תרופה. אבל שמעתי ש... לא כאילו, בשיבא, זה מצאו איזה... תשאלי את הרופא. הם מצאו משהו לעזרה, זה שהילדים לא יכולים להגיע. אף אחד לא יכול להגיע, זה לקחת סיכון, זה לא... אני אמרתי אם זה נמשך ונמשך ונמשך, אם יש איזושהי בעיה שאני לא מסוגלת לפתור אותה, ולילדים יש זכות חתימה כמובן, ואם הם לא מגיעים, מי דואג? צריך לקחת אותו לחדים? זה נורא? תמיד אמרנו, כן? קורה משהו, הם יהיו פה, והם תמיד היו. משתגע, אין לו. במחלה.
אני צריכה לכניסה ראשית לשלם את השרת. אז כדאי שאני אקח אותך לכניסה ראשית, ולא שם. ומשם את... לכניסה ראשית כמו שלקחתי פעם קודמת. איפה ש... לכניסה ראשית איפה שמשלמים. אוקיי, אני אקח אותך. כמה זה? אני רוצה להגיד לו שייתן לנו כנה שלא ילך ללכת. אני רק מוריד אותה כאן, בסדר? אין כמוך. כמה זה? 60 שקל.